היי, אני ממש נרגש לדבר איתכם היום. היו לי כמה ימים מטורפים, והמסקנה הכי חשובה שהגעתי אליה זה שהכל נועד להיות. בדיוק כמו שהוא, בדרך שהוא. ואין דבר שיותר מאחה את הלב שלי מזה. כבר הרבה זמן בסרטון רוחני פה, במשהו שם, אני חיפשתי את המשפט הזה. וכל פעם היה הדבר היחידי שבאמת הרגיש ששחרר אותי מכל הלחץ שהיה לי. הרגשתי כל כך הרבה אשמה על העבר שלי, ולא להבין למה עברתי את זה, ולחץ שאני אעשה עוד טעויות. אבל ברגע שאתה מבין שהכל נועד להיות כמו שהוא, אז אתה בסדר, אתה מבין שזה הכי יפה ככה, ויש לך את כל ההזדמנות גם לשמוח ולהיות גאה במי שאתה, וזה גם בסדר אם אתה לא, אתה נועדת לא לשמוח ולהיות גאה במי שאתה באותו הרגע, אז אתה יודע גם לקבל ולהכיל את זה. אני חושב שבגלל שהייתה לי כזאת כמות של אשמה, אז אני לא עשיתי דברים עבור הנאה, ויותר עשיתי אותם כי חשבתי שאני צריך, ואני חושב שבהרבה מקומות זה שחרר אותי מהצורך לרדוף אחרי האושר, למרות שזה לא שאני לא רודף אחריו, אני עושה דברים כדי להיות מאושר עם היקשרות אליהם, זה בטוח נכון. אבל הבנתי שאנחנו לא יצורים שבאמת קשורים לפסנתר או לאפליקציה כלשהי או למאכל מסוים, זה הגוף שלנו, אנחנו פשוט חיים בו. וחלק מלחיות בו זה להתחשב בצרכים ובהיקשרויות שלו. ובכך שאתה עושה את זה, אתה לומד ליצור את המרווח הזה בינך לבין בו, ולתת לו חמלה ואת מה שהוא צריך, בלי להרגיש שזה מאיים עליך אם אתה לא תשיג את זה, כי זה באמת לא פוגע בך, ולא מעיד עליך שום דבר. וזה המקום בו אני מסוגל להימצא כרגע. וזה מקום שנורא מרגש אותי להיות בו, ואני כל כך שמח וגאה באדם שאני הופך להיות. אני רוצה לדבר על 3 עקרונות. שמדברים על קצת מהלופים שלי סביב קבלת החלטות. אז אם יש לכם קשיי קבלת החלטות כמו שאני חווה אותם, אז תקשיבו חזק, למה זה טיפים מטורפים. הבנתי שאצלי יש 3 מקרים. מקרה אחד שבו אני נחרץ בנוגע לקבלת החלטות. מקרה אחר שבו אני מרגיש חרטה ואשמה על החלטה קטנה שגם לא פגעה בי באמת. ועוד מצב שבו אני בהווה ואני לא שלם עם מה שאני חווה ואני מנסה לברוח ממנו, או שאני מרגיש את הצורך לעשות דברים נכון כי אני לא עושה אותם נכון, אבל נמאס לי מזה. ומה שאני למדתי לעשות זה לאמץ בכל אחד מהזמנים האלו גישה שונה. אז קודם כל זמן עתיד, לקבל החלטה מתוך פחד מהעתיד הרי. אז משם מה שאני מיישם זה לקבל את ההחלטות כמה שיותר מהר. ככה אני לא נקשר לתוצאה גם, כי אני עושה את זה עבור ההחלטה, עבור עצמי, עבור ההתמודדות שלי מהדפוס. ואני יודע שהגוף שלי נקשר לתוצאה, אז אני נותן לו להיקשר אליה, אני נותן לו לרדוף אחרי מה שהוא רוצה, ואני פשוט מחליט את זה מהר כדי שזה לא יעמיס עליי. ואנשים אומרים, אבל מה עם החלטות ממש גדולות ומשמעותיות? אז לפעמים מה שאני עושה זה מחליט לא להחליט כרגע. מחליט לתת לזה לשבת עם האמונה שאחר כך זה יתבהר לי ואני אבין מה לעשות בצורה מאוזנת שתתחשב בכל חלקיי. וברגע שאני סומך על עצמי אני מסוגל לשחרר ולעשות את זה. לדוגמה אתמול ממש התלבטתי האם ללכת למטפלת או לא, וממש הרגשתי לא שלם עם זה. וכל הזמן שלא ידעתי להחליט, החלטתי לא לחשוב על זה באותו רגע עם האמונה שלי תסתדר אחר כך. ואחר כך אני ידעתי מה לעשות, ואני פעלתי בצורה שמשאירה את האופציה הזאת פתוחה לעתיד, אבל כרגע לשחרר, כאילו, לא ללכת אם זה מעמיס עליי יותר מדי ושם עליי יותר מדי לחץ. זאת אומרת, אני נתתי לפחד שלי שדברים מהסבל להיות, אני נתתי להיקשרות שלי להיות, אבל אני בעצמי פעלתי ממקום של לנסות להיות שלם עם החלקים. זאת אומרת, הכוונה שלי הייתה אחרת מהכוונה של הרצונות שלי. והרצון שלי היה להיות שלם עם עצמי ולהיות בשקט עם עצמי. וכן, לעשות דברים שאני אוהב, ולהרגיש טוב עם החוויות שלי, ברור, אז יש לכל הקולות האלה מקום, זה לא קולות שצריך לבטל, הם עוזרים לנו. פשוט אנחנו רוצים בנוסף גם לפתח את ההכרה שאנחנו שלמים כמו שאנחנו, ואנחנו שלמים עם כל חלקנו. ואז ביחד נוצרת הרמוניה מטורפת, שגורמת לנו באמת לקבל את מה שאנחנו רוצים, ובזמן להרגיש שלמים עם זה, ולא לאבד את עצמנו בתהליך. בנוגע לזמן עבר, חרטה ואשמה, אני חושב שהדבר הכי חשוב מזה, זה מה שאמרתי קודם, לזכור שהכל נועד להיות כמו שהוא, גם אם זה לא ברור. ואם אתם צריכים סיבה, תזכרו את זה. זה הסיפור שלכם, זה החיים שלכם.
הסבל שלכם והטעם המר שלו, אחר כך, לאן שהחיים שלכם ייקחו אתכם, יתעצב ויראה כמו תמונה יפהפייה, עם כל כך הרבה צבעים וגוון ומשמעות. אם הכל כל הזמן היה טוב, אז הסיפור שלנו לא היה כזה מעניין ומשמעותי ומרגש, וכל רגע טוב לא היה מרגיש כזה טוב. לכן זה כל כך חשוב. בנוגע לזמן עובר, זה לזכור שגם אם כרגע אתם לא מצליחים ליישם את מה שאמרתי, אתם לא מצליחים לומר לעצמכם את מה שאמרתי, להתמודד עם הלופים שלכם, עם המקשיבים שלכם כמו שצריך, זה כי נועדתם באותו רגע לא להתמודד עם זה ככה. נועדתם לחוות את זה בצורה אחרת, נועדתם להיות בתוך הכאוס, וזה בסדר, ותזכירו לעצמכם שזה חולף, זה גל, וזה בא והולך. וגם אם זו תקופה, גם התקופה הזאת היא גל, ואחריה יבוא טוב. כי הסיבה שיש לנו קשיים, ככל שהם יותר עוצמתיים, ככה יהיה לנו יותר אחר כך תגמול ודברים טובים וחלומות שמתגשמים. כל די אנחנו זוכים שאנחנו לא מוותרים אליהם, וכאשר דבר רע קורה בהווה, לא נאמין לאמונה שאומרת לנו שככה יראה העתיד שלנו. זה נורא חשוב. ועוד דבר שחשוב לזכור זה שזה לא לחכות נצח. יש לנו את התפיסה של זמן, זאת אומרת, אנחנו יכולים או להרגיש כאילו הזמן עובר מהר, או להרגיש את הזמן עובר לאט, אבל זה לא אומר, זה לא מעיד באמת על הקצב שהזמן עובר. אני יכול לומר לכם שהזמן עובר ככה, בין אם אנחנו שמים לזה לב או לא. אני לפני שנייה הייתי בן 6, אוקיי? זה מבחינתי. גם אם לפעמים זה מרגיש לי כמו לפני נצח, לא. הזמן עובר מהר, והתקופה הקשה הזאת היא תעבור מהר. אתם תראו, גם אם זה לא מרגיש ככה, תזכירו לעצמכם את זה. זה ישחרר אתכם מהרבה מהלחץ. וגם תזכירו לעצמכם שאתם לא סובלים כמו שזה נראה באותו הרגע. כי לפעמים פשוט אנחנו תופסים את עצמנו כסובלים הרבה יותר בגלל הרגעים הקשים. אבל בין כל רגע קשה לקשה יש הרבה רגעים של שקט, שאנחנו בסדר, ואנחנו מחשבות שהן לא כאלה מזיקות לנו. אז אני ממש מקווה שלקחתי מפה הרבה דברים. כל כך מתרגש לדבר על תובנות, מכל מה שלמדתי מפה השבוע. מאחל לכם סוף שבוע נעים, או מתי שאתם צופים וזה יום טוב. ושתפו אותי בכל מה שעובר לכם, אני אהיה כאן עבורכם. כולנו מלכים וברכות.